תשכיל אותנו? לא, בגלל תולעים שבחצי. יכול להיות, אני לא יודע. תולע זה תולע, זה לא... כן, כן, כן. טוב, עכשיו, על פי המפה אנחנו הולכים לעץ מספר 3. לא, סליחה, רגע. מספר 2, נכון. ילדים חדשים שהגיעו ועוד אין להם עץ טרובל, כל אחד שימצא עץ טרובל של אורן קנרי. נועם, אני עוד לא רואה אצלך עץ טרובל. ניצן, איפה עץ טרובל שלך מוטף? הנה, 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 הנה. הילה, קחי עץ טרובל. קח! קחי עץ טרובל, הנה, תראי, יש אחד גדול גדול פה. כולם הגיעו? בסדר. אני עומד מתחת לאורן. עכשיו, האורן הזה, שוב, זה אחד מכמה מיני אורנים שיש לנו בקיבוץ. האורן הזה נקרא אורן קנרי. המוצא שלו, לפי השם אורן קנרי, מאיפה המוצא שלו? האיים הקנריים. האיים הקנריים, נכון. מישהו זוכר איפה זה? שם אחרי הים. מה ששי הסביר, והבית של ההתבלות שם של נכון, באוקיינוס האטלנטי, ממערב למרוקו. קטוורדה, כן. עכשיו, הוא הובא לארץ על ידי הקרן הקיימת. אחד היתרונות שלו על האורן ירושלים, שזה האורן העיקרי שהקרן הקיימת נטעה, זה שהוא נשאר חי אחרי שריפות. הוא נשרף טוב. לא, כאילו המחטים והכל נשרף, אבל העץ נשאר חי ומתחדש. לעומת האורן ירושלים שהוא מת בשריפות. המאפיינים שלו זה העץ טרובל, יש לו עץ טרובל ענקי, העץ טרובל הכי גדול מכל האורנים שאני מכיר. הילדים יכולים להראות את העץ טרובלים. הזרעים שלו הם יותר גדולים משל אורן ירושלים, הם יותר קטנים, אבל הם יותר גדולים מאורן ירושלים. עוד דבר מעניין באורן הזה, בניגוד לאורנים האחרים שיש לנו, וכל קבוצת מחטים באורנים הרגילים, לפי המפות, נרד כאילו מאחורי ביצילה ונרד רוטנבורג. שלמה מתאים. אלונה שם. את רואה את הקליפה כמה שהיא עבה ומחורצת? כן. ממנו עושים פקקים לבקבוקי יין. גם כן עץ בר, גם באזור שלנו, למרות שפה בשדרה הם נטועים. הכתלבים קיימים בר באזור שלנו, למשל במורדות של נחל כפירה לכיוון קטנה אפשר למצוא כתלבים בר. גם בדרום, שם כסלון. כן, כן, אבל הכי קרוב אלינו שאני מכיר זה בירידה לכיוון קטנה, לכיוון עין כפירה. בדרך כלל העץ הזה צומח לא בפסגות אלא בחצי מדרון, משהו כזה, על המדרונות של ההרים. והיום אי אפשר למצוא כתלבים בעמקים. אבל פעם, לפני המון שנים, היו כתלבים גם בעמקים. והאגדה מספרת לנו למה כבר אין כתלב בעמק. פעם הכתלב צמח בעמק והייתה לו חברה יונה. וכל פעם היונה הייתה מקננת בין ענפה ובאה ומדברת איתו. ויום אחד היונה אמרה לו, למה אתה תקוע פה בעמק? בוא תעלה להר, מכל יום שאני עפה למעלה להרים, אני רואה את הנוף, נורא יפה. בוא תעלה, אז הוא אמר, לא, טוב לי פה. לא, תעלה, ככה התווכחו, בסוף השתכנע. התחיל לעלות. עלה, התאמץ, נהיה אדום, תראו כמה הוא אדום מרוב המאמץ לעלייה להר. הגיע כמעט לראש ההר, נתקע, לא היה לו כוח יותר. מאז הוא במורדות ההרים והוא אדום. זה אחת האגדות על הכתלב, יש עוד כמה. פחות סימפטיות. כן. וזהו. הפירות שלו דרך אגב אפשר לאכול אותם כשהם נהיים אדומים,
הם נהיים כתומים ואחרי זה אדומים, ואז הם מכילים גם לבני אדם וגם הציפורים. אבל טוב, אני אעצור את האנשים שם. גינת החורף זה הגינה של חנה. כן, כן. אז ככה גם צריך לקרוא לה, הגינה של חנה. הגינה, הסלעים פה. סליחה. אבל בגלל שעלו מקריית הנמוס, עשו את זה שם. אחר כך בנו את בית המרגוע, אז זה כבר נשאר כאן. זה השאר צדיקים יבואו בו. יש עוד אופציה לחזרה למקום. כשהבתאים היו פוקחים, אז אני תמיד חשבתי שהייתה סיבה טובה. וגם הגן שחנה נטעה פה, את גן הבוטני, זה היה הגן הבוטני פה. אז ראיה הוסיפה לנו. השער לקיבוץ, השער המערבי, פה יש את הסוגר שלו, מי שיעבור... הפותח שלו, לתפוס אותו פתוח. ראיה הוסיפה שהמחשבה הייתה שהכניסה לקיבוץ תהיה מצד מערב, דרך הגן הבוטני שהיה נטוע פה, והמטעים, להיכנס מהצד היפה ולא מהריח של הרפת והלול. לא התקבל, לא נהיה. הבית הזה זה הבית הפורץ הראשון. זה הבית הפורץ, נכון. ובבית הזה היו בליל הסדר הגופות של ה... טוב. אבל לא נספר עכשיו, אנחנו מספרים עכשיו... למה? זה הכי מעניין, מה זה לא מנבי סמואל, בקרב של נבי סמואל זה היה בליל הסדר, חגגו את ליל הסדר וכאן שמרו את הגופות ורק למחרת. זה גינה שאנחנו אוהבים לקרוא לה גינת החורף, כי עכשיו בחורף היא במיטבה. המשולש הזה של הסלעים שהושאר ביוזמתה של חנה במצב של הסלעייה הטבעית שכיסתה פעם חלקים ניכרים מההר שלנו, כדי להראות איך פעם נראה האזור. הסלעים האלה זה סלעי גיר קשים, אכולים על ידי המסע, על ידי הקרס, והשאירו מין טרשים כאלה, מין שדה של טרשים. ופה, חוץ ממה שהיה, גם חנה טמנה פקעות של כל מיני גיאופיטים של צמחי בר מהאזור, כלניות, נוריות, רקפות. הנוי נקרא אצלנו שיפור. המאמץ היה נתון בשנים הראשונות לעניין הכלכלי. הנוי בחצר היה שיגעון לדבר של חברה אחת. נחוץ לבנות סוכה למנוחה אחרי יום עמל קשה ולסלול שבילים כדי שיהיה נוח ללכת בחורף. צריך לדאוג שבצדך מחדר מסודר תצא לחצר מסודרת. בחגים ובשבתות התגייסו לעבודות סיכול ונטיות בחצר. בגיוס הראשון סיכלו את האבנים וכבשו שביל על יד חדר האוכל. טוב, מצידיו נטעו את עצי החרוב הראשונים, שעוד נגיע אליהם. זה המנחה. בסדר? אז זאת גינת החורף. עכשיו בעקבות הגיזום המסיבי והחיסוף שהנוי עשה, נכנס שוב הרבה אור והרבה שמש, ולכן כל מיני פרחים כמו ההריוני שהרבה שנים לא פרחו פה, מוציאים מחדש עמודי פריחה, כי כל הצמחים האלה הם זקוקים להרבה אור בשביל... הם צמחים של שטח פתוח יותר ולא של החורש. וכשהחורש קצת סגר, אז הגינה הזאת קצת התנבנה. עכשיו היא שוב, אני מקווה, תפרח ותשגשג.